כל כיכר אתרים, ועוד טיפ טיפה, כמעט נחיתה במקרה רואים עכשיו, קו הים של תל אביב, חלקו קורקרי גבוה, חלקו נמוך. כיכר אתרים, כבר נתחיל לסיור של בלד עליי שם, לגבות משוררות מעוררות השראה, ובכלל, לאה גולדברג, יונבה לך תרצה אתר, חלום שוררת, מכניס אמנות, אומנים והרבה מאוד אנשים שהגיעו את חותרם על תל אביב, כבר לפי הקבוצה והעניין. ההתאמה גם אם זה יום הולדת או משהו בסגנון. שדרות בן גוריון המקסים והיפה, שדרה גדולה אבל לא ענקית. כידוע בתל אביב המספרים הולכים מהים, ממערב למזרח ומדרום לצפון. תמיד יהיה רחוב אחד גדול יותר, רחוב אדם ואחד קטנצ'יק. זה נראה כשניכנס לחוב ארנון. חוב שגר גילה אלמגור, תיבדל לחיים ארוכים, ובצד השני לא רחוק, לאה גולדברג. ואם אנחנו פה, בית בן גוריון. צריך לתאם, להגיע. במקום המקסים הזה בן גוריון 17. בן גוריון 13, יש פה סיפור מדהים של אחד מגבירי תל אביב. ונמשיך לגביות. ובחורצ'יק שמחייך לעצור ושר חופשי, שותה משהו, גם חלק מתל אביב.